כל אני שמח לראשונה להיות במושב על שם של אדם קדוש, שאם נספיק בשיעור גם נזכיר את השם של האיש הקדוש שעליו השם של המושב. עזריה היה אחיו של שמעון, וכמו שאומרת הגמרא בזבחים, שתורתו של שמעון נקראת על שמו של עזריה. למה? אומרת הגמרא שעשו את ההסכם שיתברך על ידי אבותינו, וזה הסכם החזק ביותר מכל ההסכמים. אין בעולם כולו הסכם מבורך, מקודש, עם זכות לעולם הזה ולעולם הבא, כמו הסכם בין שתיים, שאחד יודע, אני אין לי את הכוחות ללמוד, אני אין לי את הכוחות לשכנע, אני גם אין לי את הכוחות ללמד, אני אדם של עבודה, אני יש לי מוח לעבוד, אני יש לי מוח לעשות כל מיני פרויקטים, תוכניות, אני יש לי מוח להביא שקלים, שקלות, דולרים, יורואים, אבל אתה יש לך מוח ללמוד, ואני עושה איתך הסכם. מתי שאני אפטר מן העולם, אני לא אקח ממני את כל מה שעבדתי עליו. ואתה תיקח את, מעולם הזה, אתה תיקח את מה שלמדת עליו. אני ללמוד לא יכול. אתה ללמוד יכול. אני אעבוד, אתה תלמד. ואני אפרנס אותך עד 120 שלנו. על זה אומרת הגמרא, זה נקרא הסכם זבולון ויששכר. כך היה גם עזריה ושמעון. שמעון היה לומד. עזריה היה קודש קודשים מפרנס. אמר לו עזריה, אני שיוצא לנדוד, אני מחשב נייד. אתה נייח, אתה יושב, אתה באוהל. אתה תלמד, תלמד, תלמד את עם ישראל תורה. בזמן שאני אביא פרנסה. אתה צריך בין לבין לאכול ולשתות, להתלבש, לחתן ילדים, אל תצא לעבוד. אני אעבוד, אתה תלמד. אנחנו נעשה חצי חצי לעד. אבל כשאני אפטר, הזמן שעבדתי בו, זה כאילו למדתי בו. והזמן שאתה למדת בו, זה כאילו עבדת בו.